שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין השלישי לעשירי בפברואר 2018. היי ג'ורג'יה, לא רואה אותך שנים בסרטונים. היא בזמן האחרון עונית להימנע מחשיפה ציבורית. טוב, אז ככה, השלישי לחודש. קודם כל בוא נדבר רגע על האווירה שיש בשמיים, בוא נדבר רגע באופן כללי ואז נרד לימים. אנחנו נמצאים בתקופת ליקויים. היה לנו ליקוי ירח מלא ב-31 לחודש, אני מקווה שראיתם את התמונות ממקומות בעולם שראו אותו, הוא היה אדום ויפהפה וגם קרוב במיוחד. הנה ג'ורג'ה, רק דיברנו על זה שאת... בואי, תגידי שלום לאנשים, הם לא ראו אותך המון זמן. כן, שלום, הנה. בואי, תגידי שלום. טוב, אני לא יכול עכשיו להקדיש לך הרבה תשומת לב, כי אני באמצע סרטון. מבינה את זה? את רוצה להגיד משהו לאנשים? לליקויים? שזה לא מעניין אותך ממש. טוב, אז אתם רואים את האוזניים של ג'ורג'יה פה. אז ככה, אנחנו בתקופת ליקויים. היה לנו ליקוי ירח מלא ב-31 לחודש, שככה הביא איתו לא מעט שינויים פנימיים, והייתי אומר איזושהי התמצקות פנימית בקשר לזהות שלנו. וב-15 לחודש יש לנו ליקוי חמה חלקי, ב-27, אני מצטער אם המצלמה קצת זזה בגלל ג'ורג'יה, אבל אני מעדיף שתבואי לשבת עליי, ב-27 מעלות דלי. זה בעצם הליקוי המשלים לליקוי שהיה באוגוסט, בסוף אוגוסט 2017, שהיה ב-26 או 27 מעלות אריה. אז פה אנחנו רואים את הליקוי בצד השני שלו. הליקוי הזה התרחש ב-15, כפי שאמרתי, והיא רק חלקי. אז התקופה הזאת שבין הליקויים היא תקופה מאוד מיוחדת בפני עצמה. היא תקופה שבעבר היו אומרים שדברים מקבלים צורה חדשה, דברים מקבלים פנים חדשות, דברים מתעצבים מחדש. כאילו הבטון מתקשה מחדש, הוא הופך רגע לאמורפי, הוא הופך רגע לפלואידי, ואז מתקשה שוב מחדש. וזה זמנים שאנחנו יכולים לחוות שינויים גדולים בחיים שלנו בזמן הזה. אנחנו נדבר עוד על הליקוי בווידאו של השבוע הבא, אבל באופן עקרוני יש עכשיו הרבה אנרגיה של גדי בשמיים והרבה אנרגיה של דלי בשמיים. שניהם באסטרולוגיה העתיקה נשלטות על ידי שבתאי. שבתאי נמצא עכשיו מאוד חזק בשמיים. באופן כללי, התקופה הזאת מלבד שהיא מיוחדת ומלבד שכדאי לנצל אותה וליהנות ממנה, היא גם תקופה שבה אני לא הייתי מציע לנו לוותר לעצמנו. אני לא הייתי מציע לנו להיות לא רציניים, לא מקצועיים, לא עמידים. הייתי רוצה לדעת שבתקופה הזאת כל אחד ואחד מאיתנו אפשר לסמוך עליהם. הם עושים את העבודה ועושים את העבודה כמו שצריך. ולוקחים את האחריות על הכתפיים. כל הסוג של האנרגיה הזאת. ולמה לקחת האחריות על הכתפיים? כדי להתקדם, כדי להביא פתרונות חדשים. כדי לשנות את הקיים, לשדרג את הקיים, להטיב את הקיים. עכשיו, זה הזמן שאנחנו צריכים אותנו יותר מכל, שהעולם הזה זקוק לנו יותר מכל, ואל תוותרו לעצמכם. זה ישתלם לכם מאוד מאוד, פשוט אל תוותרו. יש עבודה, יש מטלות, יש אחריות, תעשו את זה עם ראש מורם. תעשו את זה כי תדעו שזה הולך להביא עתיד עתיד. טוב יותר. אתמול יצא לי פה לשבת עם לקוח מקסים ודיברנו על איך שאנשים עושים את אותו דבר יום יום אבל מתים שהחיים שלהם השתנו. עושים את אותו דבר יום יום ומצפים לתוצאה שונה. זה לא הולך לקרות. אנחנו צריכים לעשות שינויים אינקרמנטליים, יציבים, של baby steps, בעשייה שלנו ובמי שאנחנו, למען שהחיים שלנו ימשיכו להתפתח ולהיוונות גם כן. זה הזמן לעשות את זה, ממש השבועות האלה. טוב, יום שבת, השלישי לחודש, הירח יעמוד במולות לחירון, יום טיפה רגיש, לשים לב, לא להיות קפדני מדי ולא להיות ביקורתי מדי, לא עם עצמנו ולא עם אחרים, ג'ורג'ה מסכימה. ברביעי לחודש, יום ראשון, יש לנו קודם כל ונוס במרובה ליופיטר. זה אספקט שרגשנו אותו גם בשבוע שעבר, הוא מדויק ברביעי לחודש. צריכים להיזהר עם אהבה, מערכות יחסים, אוכל, שתייה, הנאה, סיפוק.
כסף. כל הנושאים האלה יכולים להיות מוגזמים מדי בזמן הזה. אנחנו יכולים לרצות יותר מדי, אנחנו רוצים, יכולים לרצות להתענג ולבזבז וליהנות ולהיות נהנתנים מדי או אקסטרווגנדים מדי. שים לב במערכות היחסים שלנו ובאיך שאנחנו מספקים את עצמנו, בכמות כסף שאנחנו מוציאים ובכמה אהבה אנחנו דורשים מבין הזוג. מאוד מאוד לשים לב לזה. זה יהיה, זו השפעה שגם נרגיש אותה לשאר השבוע. אבל השיא שלה זה ברביעי לחודש. הירח באותו יום גם עומד במרובה לשבתאי. עוד פעם, יום שאנחנו יכולים להיות פחות בטוחים בעצמנו. הביטחון העצמי ביכולות שלנו יכול להיות יותר רעוע, ולכן אנחנו יכולים גם להיות יותר קרים ושופטים גם כלפי עצמנו וגם כלפי אחרים. אז גם אם אתם מרגישים קצת מדוכדכים ברביעי לחודש, ואולי אפילו גם בחמישי לחודש, הוא גם יום מאוד רגיש עם הירח שעומד במולות לאורנוס, שמביא לנו חוסר סבלנות והתפרצויות וכעסים, ובמרובה לפלוטו. כלומר, זה התפרצויות, כעסים וחוסר סבלנות עם שני האספקטים האלה. המרובה לפלוטו הוא בלילה, המולות לאורנוס היא בבוקר, אם אני לא טועה, אבל כל היום הזה מושפע מהאנרגיות האלה. זה יום שהוא קריזיונרי וחסר סבלנות, ואנחנו, גם אם אנחנו מאוד רגועים ביום הזה, כי זה מתיישב לנו טוב עם המפה, אנשים אחרים בסביבה שלנו יכולים להיות כאלה. לכן גם אם אתם חווים אנשים שפתאום יוצאים מהכלים שלהם או משהו כזה, מאוד מאוד להיות שלווים ושקטים עם זה, להבין שגם הם מושפעים. אז הרביעי חמישי, מאוד להתבונן על הרגשות ולא להיסחף לתוכן. בשישי לחודש, יום שלישי, אין שום דבר מיוחד שרציתי לדבר עליו, אבל ברביעי, ביום רביעי, השביעי לחודש, בערב, הירח יהיה בצמידות ליופיטר. הייתי אומר לכם, צאו ביום רביעי בבית. צאו, תהנו, תערכו, תעשו כיף. זה זמן שאנחנו יכולים מאוד מאוד ליהנות בו, מאווירה טובה, מאינטימיות, מחברה קרובה, ומחום, חום של אוכל, שתייה, בית, סוג כזה של כיף. זה גם יכול להיות לילה מצוין לפעילויות רוחניות. השמיני לחודש, יום חמישי, שום דבר מיוחד בשמיים שרציתי לדבר עליו. יום שישי, התשיעי לחודש, הירח בצמידות למרס. יום שבו הרגשות שלנו יכולות לצאת קצת משליטה. אנחנו יכולים להיות טיפה יותר עצבניים, טיפה יותר חרמנים, טיפה יותר אגרסיביים, אבל גם יוזמים וגם מובילים קדימה וגם מאוד אנרגטיים. אבל יכול להיות לאורך היום הזה גם עיבודי כוח, כי הירח יעמוד גם במרובה לנפטון, וזה יום שבו אנחנו יכולים להרגיש שמצד אחד אנחנו רוצים מאוד לקדם דברים קדימה, אבל לפעמים אנחנו חווים איזשהו אובדן דרך, אובדן כוח, ויכולים להרגיש קצת אבודים. לא לדחוף חזק מדי קדימה באותו יום, ולא להרגיש יותר מדי אבודים. כמו תמיד, מה שאני מדבר עליו זה איזון בין הקיצוניות שמופיעות בשמיים באותו יום. וביום שבת, העשירי לחודש, ונוס תיכנס לדגים. ונוס נכנס לדגים, היא אוהבת להיות שם, היא נעלה שם. יש איזושהי תמימות בוונוס בדגים, אנחנו יכולים להתחבר עם כל אחד ועם העולם בצורה הרבה יותר קלה. אנחנו יכולים להיות יותר נאיבים והרבה יותר רומנטיים. במערכות יחסים שלנו, באהבה שלנו, יכולים לחוות תקופה של רומנטיקה ואולי אפילו אופטימיות נאיבית לגבי העתיד. אז הכל מצוין והכל טוב, רק תיזהרו לו להיות נאיבים או אופטימיים מדי, ולא להתחבר עם מי שלא צריך להתחבר איתו. אז זה פחות או יותר מה שאני להגיד לכם לשבוע. אני רוצה להודות לכם שאתם מקשיבים, מגיבים, משתפים. שבוע שעבר שקד איתה אותה או צופה נאמן שיתף את הסרטון הזה בכמה קבוצות. תודה רבה שקד. וזהו, כמובן, לייעוצים אישיים, ללימודי אסטרולוגיה בקורס או בשיעורים פרטיים. יש כל הזמן קורסים שנפתחים דרך המחשב או דרך הטלפון. מכל מקום שתהיו בעולם, אני אשמח לשמוע מכם. כאן בועז פיילר. Take a look.